למה פה אבל? למה לא פה? זה קרוב, איפה פרדי הלך? פרדי! ידעתי שזה קורה שהייתי. יואו, כשהוא היה למעלה זה קרה, בנימין. עשית וידאו? בטח שעשיתי, זה עדיין בווידאו. וואי. וואי. השפלתי את המשקפיים. חבר'ה, אני לא יודעת. ידעתי שזה היי! איפה זה? איפה זה? תיכנסי! בואנה, בטח שזה וידאו. כן. שנייה. וואי, בואנה, תיכנסו. בואנה, איפה אתה היית, אליאס? אליאס, איפה אתה היית? דורון! לא לתקוס. בואנה, יש שם אנשים? בואנה! יואו. רוזה, לא רוזה, בואי אליי. סליחה.